השבוע דיברתי בפני מכינה קדם צבאית של בדואים מצפון הארץ ומכינת עמיחי בקיבוץ קרמים בדרום המורכבת מ-70 בנות ובנים חילוניים ודתיים מכל רחבי הארץ. לא דיברתי איתם על ראש ממשלה נאשם בפלילים, לא דיברתי איתם על הבחירות הקרבות, למרות שלפניי ואחריי דיברו חברי כנסת ממפלגות שונות. דיברתי איתם על גזענות בחברה הישראלית, כן, עם בדואים, וגם במכינה השנייה היו בני העדה האתיופית, כולל בצהל, לא הם עומדים להתגייס בקיץ הקרוב. דיברתי איתם על ערכים, על אומץ לב, ועל הבחירה של המקום החברתי והתפקיד שהם יצטרכו לבחור לעצמם בהמשך החיים שלהם. סיפרתי להם למה אנחנו כאן. מה אנחנו והרבבות שבאים למחות עוברים מול משטרת ירושלים, עיריית ירושלים, השבק והביביסטים. הבאתי להם מתנה, דגלי ישראל ואת הנאום של נשיא ארצות הברית תיאודור רוזוולד, האדם בזירה. רק שתרגישו שאתם רוצים לתלות את הדגל, את דגל המדינה בחדר שלכם, אמרתי לנערים הבדואים, רק אז תדעו שהפכתם לאזרחי שווי זכויות במדינת ישראל. כן, הדגל עם המגן דוד, סמל של מיעוט בין אלפי שנים, שנלחם לשרוד מאז הקמת מדינת ישראל, הוא חקק על מגילת העצמאות שלו, מדינת ישראל תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום, לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין. שמתי את הדגלים בשקית בצד ואמרתי, מי שירצה, ייקח. מאתמול התחילו לזרום אליי תמונות עם דגלים מהחדרים שלהם. בשיחה איתם סיפרתי להם שבשנה האחרונה גיליתי שאומץ לב אזרחי הוא נעלה לאין ארוך מאומץ לב בשדה הקרב. בעיקר ציינתי את הרצתי לאנשים האמיצות, במיוחד בחברה החרדית ובחברה המוסלמית. נשים שעל מזבח הערכים שלהם מוכנות להסתכן בנידוי חברתי, אובדן המשפחה, סכנה כלכלית קיומית ואף סכנת חיים ממשית. אלו הם הגיבורות והגיבורים שלי, הרבה יותר מאלה שבפעולה רגעית, כשסביבם קהל מעודד ותומך, הם מסתערים מול האש בשדה הקרב. לפחות הם לא בודדים. ואין יותר קשה, ואין יותר אתגר המצריך אומץ לב מאשר להיות צודק ובודד. וכן, בשתי המכינות שאלו אותי שאלות קשות. איך אתה מצדיק שכמה שופטים שלא נבחרו על ידי העם פוסקים כנגד רצון הרוב? זה לא דמוקרטיה. רשות שופטת בלי נציגות הולמת לכל המגזרים, ועוד ועוד. ואני ישבתי בשאלה. תראו לי בבקשה במקורות, בתנ"ך, בתלמוד, בגמרא, בכתבי גדולי הדור כמו הרמב״ם, הרמב״ן, הרב קוק, המרן עובדיה יוסף, קריאה, פרשנות, פסיקה, שבית משפט הוא הרעה החולה שלנו. תראו לי תפילה שבה אנחנו מתפללים, אבינו שבשמיים, תן לנו כוח לגבור על שופטינו. וכשרציתי לעזוב, הנערות והנערים עטפו אותי ליד הרכב, עטו הסטיקרים שלי, נכשלת ולך, ושאלו עוד ועוד, והרגשתי דווקא מאלו שבאים מרקע ימני את חיבוטי הנפש שלהם, בין הערכים עליהם חונכו, לעומת המנהיגים שלהם, שהחזיבו וממשיכים להחזיב. ובדרכי הארוכה חזרה הביתה, קטעו את המוזיקה המרגיעה שברדיו, החדשות, ושמעתי כי בית המשפט העליון, הוציא צו ביניים כנגד דודי אמסלם, שר הדיגיטל והסייבר, הממונה גם על רשות החברות הממשלתיות ונציבות שירות המדינה, ובו הורה להקפיא את ביטול נבחרת הדירקטורים לחברות הממשלתיות, אותה סיבה השר דודי להקפיא, וציטטו את ההנחיה הכתובה של מר דודי. נא להתעלם מחוות הדעת ההזויה
שהוציאה המשנה לפרקליט המדינה, דינה זילבר, חוות דעת הזויה, בגיבוי מר מנדלבליט, שכידוע, לדברי מר דודי, אינה מעל החוק, ולמרות זאת, ממשיכים את ההתנהלות הבריונית שלהם, כן, דינה זילבר ומנדלבליט, התנהלות בריונית שלהם, ודורשים להנציח את הנבחרת הצפונבונית, האליטיסטית, והמשיך וגומר דברי מר דודי אמסלם. ולא ידעתי אם כדאי לי להמשיך צפונה או לעשות 180 ולחזור דרומה אל אותם נערים ונערות שעומדים להתגייס ורוצים להיות מפקדים ומנהיגים של העם שלנו כדי שבממשלה הבאה לא יהיו שרים בריונים, גסי רוח ושקרנים כמו הדודי הזה. אז בשמם אנחנו פה במאהל ואנחנו נמשיך להילחם עד שהיו לא תהיה עוד ממשלה עם דודים כאלו. שבת שלום.